אני הייתי הבן אדם שהיה אמון על מפגשי המשפחה. ושם היינו עושים את מפגשי משפחה. הבית שלי באמת מהחלונות רואים אך ורק לבנות. הפגיעה הראשונה בבית שלנו הייתה, נפל טיל נ"ט 3 מטר על יד הבית שלנו. פוצצו חלונות, עפו דלתות. בבניין שלי יש 2 דירות שרופות לחלוטין. הכי קשה לי, והעניין עם התמונות. יש לי תמונות בבית, יש לי אלבומים שלי, ויש לי עוד סבתא שלי, מהבית של ההורים שלי, אז אני אבקש ממישהו להסתכל על תמונות, זה הגיוני. הבית הוא לא רק הקירות שלך, בית זה חיים. אני מרגישה שאני יותר, לקחו לי את החיים, לא את הבית. ב-19 לאוקטובר קיבלתי סרטון, פשוט ראיתי את הבית שלי עולה באוויר. עד שאתה לא חווה את זה, בלתי ניתן להסברה. יש לי בת שגרה בחיפה, והיא אומרת לי, אמא, זהו, גמרנו, את צריכה לבוא לגור על ידינו. והבן שלי, מצד שני, שהוא גר כל השנים איתי במנרה, אומר לי, אמא, מה פתאום, אנחנו חוזרים למנרה. ב7 לאוקטובר, האחיין שלי, הוא אמר לי, עכשיו את יוצאת מהבית. וזה מה שעשיתי. ולא העליתי בדעתי שאני לא רואה את הבית. מאז לא הייתי בבית.